מה קורה חברים? קיבלתי הרבה פניות בדיסקורד על בילדים ל-PV והחלטתי ככה לעשות איזשהו סרטון קצר שייתן לכם הסבר מקיף על מה צריך לשחק PVE, איזה פרקים צריך לשים, איזה נשקים אפשר לשים כשהמטרה הסופית היא בסוף לעשות כמובן גולד ב-M3 וגם לעשות את זה בתוצאה שהיא תהיה סבירה או מבחינת הסקור או מבחינת ה... ספיד רנים. אז בגדול יש לנו כמה נשקים פוטנציאליים נגיד לשחק איתם, כאשר אנחנו צריכים לעשות הבחנה בין נשקים שהם main damage, זאת אומרת הנשקים שנשתמש בהם רוב הזמן, לבין נשקים שהם utility, שזה נשקים שאמורים לסייע לנו במהלך הדאנג'ן, בין אם זה כדי לשים דיבאפים על המובים, בין אם זה כדי לאסוף אותם לקבוצה אחת. אז בעצם יש לנו שני סוגים של נשקים. המיין דמג שלנו יכול להיות, אפשר להגיד היום במטה הנוכחית, אחד משלושה. זה יכול להיות או הגרייט סורד, שהיא נשק מאוד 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 חזק כרגע ב-PVE, במיוחד כשרצים עם הסרנטי, שזה הארטיפקט. יש לה פה שני פרקים מאוד מאוד קריטיים, שזה טרנצ'נט סטרייק וטרנצ'נט קריט, שבעצם גורם להווי אטק של הגרייט סורד להוריד באזור ה-13-14-15K דמג', שזה באמת מספרים מטורפים, ולכן כמיין דמג' הייתי אומר שהוא בטופ טיר, אפילו אס טיר, להשתמש בה. זה אפשרות אחת. האפשרות השנייה, אני כרגע מדבר רק על נשקים שהם מיין דמג', האפשרות השנייה זה הרפר, הפינישר, גם היא מאוד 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 חזקה. החיסרון המשמעותי שלה, יש לה שני חסרונות משמעותיים. החיסרון הראשון שלה זה שהיא יותר סינגל טארגט, בעיקר לבוסים, והיא לא יכולה להתחרות ב-AOE שמספקת הגרייט סורד, אבל יש לה דמג' מאוד מאוד גבוה, הדמג' הכי גבוה במשחק על סינגל טארגט, ולכן היא עדיין אופציה מאוד מצוינת. החיסרון השני שיש לרפייר זה בעצם הסיילנסים. מה זה סיילנס? יש דאנג'נים מסוימים במיטיישן 3 שיש להם איזשהו אפיקס שנקרא סיילנס, זה עיגול שנמצא מתחת לשחקנים, וכל הזמן שיש עיגול כזה השחקנים לא יכולים לעשות אביליטיז, הם יכולים רק לתקוף לייט והבי אטאק. זה חיסרון מאוד משמעותי מבחינת הרפייר, כי בעצם כל הדמג' של הרפייר מגיע אך ורק מהאביליטיז שלנו. אנחנו לא משתמשים ברפייר כדי לעשות לייט או heavy attack, בשונה מהגרייט סורד שעיקר הדמג' שלה מגיע מ-heavy attack. ולכן אנחנו מפסידים המון המון דמג' בדאנג'נים, במיטיישנים שיש בהם סיילנס. לא בכל הדאנג'נים, לא בכל המיטיישנים יש סיילנס, אבל באלה שכן יש, עדיין אפשר לשחק עם הרפר, זה גורם לנו לאבד מעט מהדמג' וגם זה גורם לשחקן כל הזמן לזוז ולמצוא את הפינה או את הזווית שיוכל להמשיך ולהספים את האביליטיז מחוץ לסיילנס, וזה פוגע קצת בדמג'. זו האפשרות השנייה. אפשרות שלישית שיש לנו זו הספיר. אין לי כרגע ספיר מוצלחת להשתמש בה, אנחנו לא משתמשים בארטיפקט ל-PVE, היא פשוט לא מספיק טובה כדי שנשתמש בה ל-PVE, אבל הייתי אומר שהביס ספיר, קוראים לה קרטין ספיר, היא נופלת בהליום, אתם יכולים להשיג אותה, זה named, היא נופלת עם ארבור על אתיומנט ורוג, ואתם יכולים לשים עליה פרק שלישי, איזה שאתם רוצים, או סקיואר או פרק נוסף של דמג'. אז הייתי אומר אלו שלושת הנשקים המרכזיים לעשות, להשתמש בהם כמיין דמג'. עכשיו מה לגבי יוטיליטי? איזה נשקים אנחנו נרצה לשלב איתם? אז אם אני רץ עם הגרייט סורד, יש לנו בעצם, הייתי אומר, שלוש אפשרויות שהן מתבקשות או במטה או רלוונטיות. אפשרות הראשונה זה גרייט אקס. גרייט אקס זה נשק מעולה לשחק בו יוטיליטי. חשוב שנוודא שיש לנו על הגרייט אקס מיילסטרום. מיילסטרום זה אחד מהסקילים של הגרייט אקס, שמה שהוא עושה הוא נותן לנו 25, אם אני לא טועה, 25%
weekend על המובים, ולכן מאוד מאוד קריטי. כמו שאתם רואים, אין לי כרגע על הגרייט אקס הנוכחי עם אלסום, אבל אפשר לקחת את הניימד הזה, לשנות אותו בג'יפסום ולהוסיף לו את הפרק של המיילסטרום. זה פרק שהוא חובה וקריטי כשמשחקים עם גרייטאקס. מה המטרה של הגרייטאקס? בגדול, כמו שאמרתי, לעשות וויקן על המובים, והמטרה הלא פחות חשובה זה להשתמש בגרביטי כדי לחבר אותם ביחד. הרבה מהזמן והרבה מהדמג' שאתם מנצלים ומקסימים בדנג'נים זה כתוצאה מזה שאתם מקבצים כמה מובים ביחד ויכולים לתקוף אותם ביחד מבלי הצורך לתקוף כל מוב בנפרד. זה אפשרות ראשונה. אפשרות השנייה זה הספיר. הספיר יכול לשמש גם כמיין וגם כיוטיליטי. אם הוא משמש כיוטיליטי, אנחנו חייבים שיהיה על הספיר סקיואר. סקיואר זה אולי אחד מהדיבאפים הכי חזקים במשחק. זה עושה באזור כמעט 50% 50% וויקן על המובים. זה מאוד מאוד קריטי במיטיישן 3, זה יגרום לזה שלא תקבלו וואן שוט מכל דבר ובטח לא מבוסים, ולכן אם אנחנו רוצים ספיר כיוטיליטי, כסקנדרי וופן, אז אנחנו נרצה שיהיה עליו כמובן סקיור. אפשרות שלישית זה המר. המר נשק ממש ממש טוב לסיסי. בגדול רוב הפעמים ההאמר שנמצא על הטנק, אם יש לכם טנק עם האמר, אז בדרך כלל זה יספיק, אבל יש דנג'נים שאנחנו כן נרצה אולי לשלב בהם האמר, כמו לדוגמה דיינסטי. בדיינסטי מאוד מוצלח לשלב האמר, יש שם הרבה מובים פריסטים שעושים המון המון דמג' וסיסי הוא מאוד מאוד קריטי, ולכן יכול להיות שנרצה לשלב האמר. אם נרצה לשלב האמר, מה שאנחנו נצטרך שיהיה על האמר זה קליר אאוט. קליר אאוט זה פרק מאוד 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 חזק, הוא שונה לאחרונה, לפני כן הוא היה משהו אחר. זה בעצם סקיל של ההאמר, ומה שהוא עושה, מה שהפרק עושה זה נותן 25% רנד, שזה דיבאף מאוד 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 חזק על המובים, ולכן אנחנו נרצה אותו על ההאמר. אז אלו בגדול שלושת האפשרויות הרלוונטיות, הייתי אומר, ליוטיליטי. אם אנחנו משחקים ספיר, אז אנחנו יכולים לרוץ או עם, סליחה, אם אנחנו משחקים רפייר, אנחנו יכולים לרוץ או עם אייס, שזה גם נשק מאוד חזק גם לדמג' וגם ליוטיליטי. יש לו גם רנד שהוא שם עם השאוור, או שאנחנו יכולים לרוץ עם ספיר. אבל אנחנו לא נרצה לרוץ עם משהו אחר חוץ מספיר או מאייס, כי בעצם הרפייר מקבלת את ה... כוח שלה מדקס ומאינטליג'נס, ולכן אנחנו נרצה לקחת נשקים רק שעושים שעובדים או עם דקס או עם אינטליג'נס. אז זה לגבי הרפי. עכשיו לגבי הסט עצמו, אני אעבור על זה ממש בקצרה. יש לנו כמה פרקים שאנחנו חייבים שיהיו על הסט. הפרק הראשון זה Enchanted Ward, אנחנו רוצים שכל הסט שלנו יהיה מלא ב-Enchanted Ward, זה חשוב וזה קריטי. הפרק השני שאנחנו רוצים שיהיה לנו זה לפחות, זאת אומרת, 4 רפרשינג. אנחנו לא יכולים יותר מזה. כמו שאתם רואים פה, יש לי רפרשינג אחד מיותר, ואני כן ארצה להחליף אותו. לדעתי הוא על הרינג. כן, אז אני אוכל להחליף את הרינג למשהו אחר. אבל אנחנו רוצים 4 רפרשינג. זה חובה לגבי כל בילד של DPS, וגם אם אתם משחקים טנק, וכמובן אם אתם משחקים הילר. אז Enchanted Ward על כל הסט אנחנו רוצים. רפרשן אנחנו רוצים את המקסימום שזה 4, והפרק השלישי יכול להיות הלף או יכול להיות ופן פרק. עכשיו אם אנחנו משחקים גרייט סורד, אז הוופן פרק היחיד שאנחנו נרצה על הסט זה רילנטלס פרידום. זה בעצם פרק שמאפשר לנו לצאת מרוטים, לצאת מסלויים, וזה פרק שמאוד מאוד עוזר. אם אנחנו משחקים עם ה... רפייר, אנחנו נרצה שיהיה לנו ליצ'ין פלורי על הסט, שזה משהו שנותן לנו עוד קצת חיים. אם אנחנו משחקים עם ספיר, אז אנחנו יכולים שיהיה לנו סוויפ על הארמור. סוויפ זה נותן לנו עוד בליד ומוסיף לנו דמג'. אנחנו יכולים שיהיה לנו פרפורייט על הארמור כדי שייתן לנו עוד קצת פורטיפיי, עוד קצת דיפנס. אבל בגדול הפרקים האלה הם לא חובה, הייתי אומר, אבל כן טוב שיהיה אותם. מה כן אנחנו רוצים? כמו שאמרתי, אנחנו רוצים שיהיה לנו Enchanted Ward על כל הסט, כי המובים שם מרביצים מאוד מאוד חזק. אנחנו רוצים שיהיה לנו כמה שיותר הגנה, אנחנו רוצים שיהיה לנו מקסימום רפרשינג, ואנחנו רוצים Health, ובנוסף לזה, כמו שאמרתי, איפה שאפשר,
ויש אפשרות לדחוף את ה-Weapon Perkים. Artifact. איזה Artifact אנחנו רוצים? הייתי אומר שיש לנו שלוש אפשרויות. האפשרות הראשונה זה לרוץ עם ה-Featherweight. ה-Featherweight הוא מאוד טוב ב-PVE, כי הוא בעצם מאפשר לנו לשים שני חלקים שהם heavy. אני בחרתי בגלאבס ובהלמט. כמו שאתם רואים, יש לנו שני חלקים שהם heavy. זה מעלה לי משמעותית את הדיפנס, וזה מאפשר לכם לשרוד הרבה יותר בדנג'נים של מיוטיישן 3. וכמו שאמרתי, מיוטיישן 3, הרבה מהמובים במיוטיישן 3 פשוט עושים one hit, מורידים אתכם במכה אחת למרות שאתם full HP, ולכן כדאי לרוץ אולי עם featherweight. זה אפשרות אחת. אפשרות שנייה, אם אתם רצים רפייר, אני ממליץ לרוץ עם נימבל. נימבל בעצם נותן לנו 8% עוד קולדאון בנוסף לכל הרפרשינג שיש לנו, וכמו שאמרתי, בגלל שהרפייר שואבת את כל הדמג שלה מהאביליטיז, חשוב לנו שהאביליטיז יהיו כל הזמן זמינים, ולכן רצוי לרוץ עם ניבל קוט. אפשר עדיין לרוץ עם פדרווייט, אפשר עדיין לרוץ על פדרווייט, זה יעשה אתכם קצת יותר טנקים, אבל זה יהיה על חשבון הדמג' כמובן. אפשרות שלישית, אני לא חושב שיש לי כרגע את המכנס הזה עליי, זה לרוץ עם ה-Artifact Pants, לא ה-Heavy, אלא ה-Medium, כדי לקבל עוד תוספת של Attributes, זה יעלה לכם את הדמג'. אז אלו בגדול שלושת האפשרויות מבחינת ארטיפקט. עכשיו אני אגע ממש בקצרה בג'ולריז. אם אתם טנקים, אתם תרצו לשחק עם אנק כמובן. על טנק אפשר לעשות סרטון נפרד, כי זה קצת יותר מורכב, צריך להבין פחות או יותר מה אנחנו רוצים לשחק. אבל אם אנחנו, אם אנחנו טנקים, אנחנו יכולים לרוץ אנק. כ-DPS לא הייתי משקיע בזה זמן בכלל. DPS משחקים עם קון מאוד מאוד נמוך. עוד רגע אני אגיע לאטריביוט. אבל אם אנחנו טנקים, היינו רוצים לשחק אנק. אם אנחנו DPS על האמיולט, מה שאנחנו נרצה לרוץ זה את הפרוטקשן של אותו דאנג'ן. אז אם לדוגמה הדאנג'ן הוא נייצ'ר, אני ארצה לרוץ עם נייצ'ר פרוטקשן. אם הדאנג'ן הוא וויד, אני ארצה לרוץ עם וויד פרוטקשן, וכן הלאה וכן הלאה. זאת אומרת, הנייצ'ר פרוטקשן זה פרק שהוא חובה, הוא מנדטורי על כל סט בהתאם לפרוטקשן הרלוונטי. אז נייצ'ר, וויד, אייס, פליים וכדומה. בנוסף לזה, הפרק השני שהוא חובה זה ה-Health, והפרק השלישי היינו מקווים שייצא עם Powered, למרות שגם Refreshing או כל פרק אחר שיכול לעזור יכול להיות טוב. כמובן שעם Powered הכי טוב, כי הוא מעלה לנו את הדמג'. אז זה לגבי האמבלט. לגבי הרינג, אז הכל תלוי במה אנחנו משחקים. אם אנחנו משחקים Great Sword לצורך העניין, אנחנו נרצה Slash Damage. אם אנחנו משחקים Spear או Rapier, אנחנו נרצה Thrust Damage. כאשר הארטי הוא כמובן חובה, אנחנו רוצים כולם לשחק עם הארטי, והפרק השלישי יכול להיות או רפרשינג או ליצ'ינג, או כל פרק שלישי אחר שיכול, או קין אווירנס אולי במקרים מסוימים, כל פרק שלישי אחר שיכול לעזור לנו. ל-DPS לדעתי הארטיפקט הטוב ביותר הוא הרינג, הוא האירינג, סליחה. הוא נותן לנו אימפאוורד ופורטיפייד כשאנחנו שותים פורשנים, הוא מחזק לנו את הפורשנים, ולכן לדעתי הוא הבחירה המושלמת ל-DPS. לא הייתי משתמש באנק כ-DPS, גם כי אנחנו מפסידים המון המון פרוטקשן, וגם כמו שאמרתי, DPS משחק עם לואו קון, הוא משחק עם קונסטיטושן מאוד מאוד נמוך, הסיכוי שלכם לקבל וואן שוט הוא גבוה, ולכן זה לא משנה אם תקבלו יותר הילים מההילר, זה לא יעזור לכם, ולכן לא הייתי משחק עם אנק, לדעתי זה בזבוז זמן, והייתי רץ על האירינג. זה לגבי הסט עצמו. אני אגע ממש בקצרה באטריביוט. אז כמו שאתם רואים, האטריביוט שלי לא מסודר כרגע, אבל בגדול מה שאנחנו היינו רוצים לעשות זה ככה. אם אני משחק DPS, אני רוצה מקסימום 50 קון. אני לא עובר את ה-50 קון בשום מצב, אין סיבה לזה, זה יותר מדי קון. אתם לא צריכים את זה, אתם צריכים את הדמג'. ככל שהמובים נהרגים יותר מהר, ככה הסיכוי שלכם לקבל וואן שוט קטן, ולכן אנחנו רוצים מינימום קונסטיטושן שזה 50 מקסימום, או אם אנחנו יכולים לשחק עם 5 קונסטיטושן, זה כמובן האפשרות הכי טובה. אז 5 אם אתם יודעים ושולטים במכניקה, 50 אם אתם פחות שולטים. עכשיו אתם יכולים בדאנג'לים הראשונים שלכם לנסות אולי לשחק קצת יותר, במיוטיישן 1, במיוטיישן 2, לשחק אולי 100 קון, אבל שוב, זה לא מומלץ במיוטיישן 3, לא יכניסו אתכם לדאנג'לים במיוטיישן 3 עם פחות, עם 100 קון, עם יותר מ-50 קונסטיטושן, ולכן תנסו לכוון לזה שאתם משחקים
רק על 50 קונסטיטושן במקסימום. זה לגבי זה. עכשיו לגבי דקסטריטי ו-STR. אז אם אני משחק עם גרייט סורד או עם ספיר, אני ארצה לשחק 350 דקסטריטי וכל השאר ב-STR. זה אמור לצאת 200 אם אתם משחקים עם 50 קון, או 250 אם אתם משחקים עם 5 קון. זה לגבי גרייט סורד. אם אנחנו משחקים ספיר, אז אותו דבר כמו שאמרתי, ואם אנחנו משחקים רפייר, אז זה טיפה שונה. אנחנו נרצה לשחק עם 350 אינטליג'נט, וכל השאר בדקס, כמו שאמרתי, קונסטיטושן בכל מקרה לא עובר את ה-50. אוקיי, אז זה מבחינת האטריביוטים. מבחינת ג'מים, אז גם זה מאוד פשוט, זה משתנה בהתאם לדנג'ן. אם המיטיישן שלי הוא מיטיישן של נייצ'ר, אז אני רץ עם ג'מים של נייצ'ר. אם הדנג'ן שלי הוא וויד, אז אני ארוץ עם ג'מים של וויד, וכן הלאה וכן הלאה. זה פחות או יותר. אולי נשאר לי רק לדבר על ההארטרון. ההארטרון שאנחנו רוצים לרוץ כ-DPS ב-90% מהזמן הוא דטונייט. אם אנחנו נמצאים בדנג'ן של נייצ'ר, אנחנו נרצה לרוץ עם הבייל בומב כדי להוריד מהם את ההילס. בנייצ'ר המובים מקבלים הילס מזה שהמובים אחרים מתים לידם, ולכן אנחנו נרצה לרוץ עם הבייל בומב. קאנינג זה הבייל בומב הכי טוב שאפשר להשתמש בו. כטנק אני אוהב להשתמש או בסטון פורם שנותן לי עוד דיפנס ועוד HP, או בוויינס כי זה עושה רוט למובים, עושה להם וויקן ועוזר לי לקחת אגרו. יש עוד אפשרות כמו לדוגמה הסטורם, פיירסטורם, שנותן לי עוד אימפאוורד, עושה קלנזינג, זה משהו שאולי הילר ירצה להשתמש בו, או סטון פורם. אז זה מאוד ורסטיליטי, אבל כמו שאמרתי, אם אני DPS לרוב, מה שאני ארצה זה פשוט לרוץ דטונייט כדי לתת את האקסטרה דמג', אבל בייל בומב רלוונטי, יכול להיות רלוונטי במיוטיישן של נייצ'ר, ו... הפיירסטום גם יכול להיות נחמד, איזושהי תוספת של אימפאוורד לדמג'. כמובן שאם אנחנו רוצים ביילבום אז רק אחד צריך לרוץ, ולא כולם, מספיק אחד. אותו דבר לגבי הפיירסטום, רק אחד. זה פחות או יותר לגבי כל האפשרויות השונות. מה אנחנו שותים, וזה הדבר האחרון ובזה אני אסיים. יש לנו כמובן את האוכל של האטריביוט הרלוונטי שאנחנו צריכים לקחת, או דקס, או STR, או קון, כל אחד בהתאם למה שהוא משחק, זה לא באמת משנה, עיקר שתגיעו לאטריביוט שציינתי מקודם. אנחנו נרצה לקחת הונינגסטון, אם לא חבל לכם על הכסף אז תיקחו את הפאורפול, אבל גם הקומן בהחלט יכול להספיק. דבר השלישי שאנחנו לוקחים זה את הקוטינג הרלוונטי, אז אם אני נלחם נגד קורפטד אני ארצה את הקורפטד קוטינג, אם אני נלחם מול Ancient אני אקח Ancient Coating וכן הלאה וכן הלאה. הדבר הבא שאנחנו נאכל בתחילת הדאנג'ן זה את ה-Ward Potion שנותן לנו 10% דיפנס ל-40 דקות, זה גם מאוד מאוד משמעותי ועוזר. עוד הפעם, בהתאם למוב שמולו אני מתמודד, אז אם אני נכנס לדיינסטי לצורך העניין אז אני ארצה Corrupted, Ward וכן הלאה. זה פחות או יותר לדעתי מה שאנחנו צריכים לאכול לפני כל דאנג'ן שאנחנו מתחילים. שימו לב שאת הכל אנחנו יכולים לאכול אחד. לגבי הקורטינג אנחנו צריכים להחליף נשקים באמצע, לאכול קורטינג אחד, להחליף נשק ולאכול קורטינג נוסף. הסיבה לזה זה שקורטינג עובד פר נשק, זאת אומרת אני צריך לשים קורטינג אחד על כל נשק כדי שזה יעבוד. זה פחות או יותר סיכום של כל מה שאתם יכולים לרוץ ב-PV. כמובן שאם יש שאלות או משהו כזה אז אפשר לפנות אליי בפרטי ואני אשמח להמשיך ולעזור לכם. זהו, יאללה, רוצו תשיגו את הגיר ואני מקווה שנצליח להריץ M3 בקרוב עם כולם וגם להוציא גולדים ותוצאות טובות.